transcript's not answering. Somebody's stabbed in business class. And I think there's mates that we can't breathe. I don't know. I think we're getting hijacked. מתארת שיש חתכות קרונו והוא... זה נשמע מתוך מה שהיא מספרת שהיה מאבק בינו לבין בין המחבלים. Okay, my name is Betty Ong. I'm number 3 on flight 11. Okay. And the cockpit is not answering their phone. And there's somebody strapped in business class and we can't breathe in business class. Somebody's got mace or something. What's going on, Betty? Betty, talk to me. Betty, are you there? Wait, I think we might have lost her. דניאל לוין היה על המטוס הראשון שפגע במגדלי התאומים. 10 שנים אחרי, משפחתו מספרת בפעם הראשונה למצלמות על הישראלי יוצא סיירת מטכ"ל, שלפי דוחות החקירה של ה-FBI האמריקני ניסה להשתלט לבדו על המחבלים, נדקר למוות ובכך היה להרוג הראשון באסון התאומים. דני נולד בארצות הברית והעביר את ילדותו שם עם הוריו ושני אחיו הקטנים יונתן ומיכאל. בשנת 84, כשלדני מלאו 14, אביו הודיע למשפחה, עושים עלייה. אידיאולוגיה ציונית קלאסית. ולקח לו כמה שנים עד שהוא הצליח, אני חושב, לשכנע את כל שאר המשפחה, שזה הצד הנכון. בסוף הוא די הצליח. ואצל דני, בתור הילד הבחור, זה היה, אני חושב, יותר קשה עבורו להתנתק מהחברה האמריקאית והחברים האמריקאים. בתיכון או לפני הגיוס, כאילו היה, הוא השלים עם המצב, הוא מצא המון חברים פה בארץ, והוא התחיל להשלים עם המצב, וממש עובר מהפכה כזאת שישלים לגמרי, וממש נהיה ציוני נלהב, הוא מאוד אהב להיות בארץ. זה היה טבעי, כאילו, אחרי שהוא הגייס לצבא, שהוא ילך למקום הכי קרבי, הכי משקיע, הכי... לא היה חסר לו כוחות. דני התחתן וקיבל מלגה ללימודים באוניברסיטת MIT בארצות הברית. אז האינטרנט עוד היה בחיתוליו, שרתי המחשב עבדו באיטיות רבה, ואתרים קרסו בקלות. דני פיתח אלגוריתם מהפכני שיאפשר לפזר את העומס בין שרתים, כך שאתרי האינטרנט יוכלו לעבוד ביעילות רבה יותר, ויעמדו בעומס רב. צריך להשיג השקעות מאוד טובות, בתנאים מאוד טובים, לנהל מסע מתן מול המשקיעים בצורה אגרסיבית אבל נעימה. אני חושב בצורה כזאת שכבר בהתחלה אפשר לראות שהחברה היא רצינית והמשקיעים בחברה הזאת מתייחסים לישות שקמה בצורה מאוד מבטיחה. יחד עם תום לייטון שהיה הפרופסור שלו באוניברסיטה, הוא הקים את חברת אקמאי, שהצלחתה האדירה הפכה אותו למיליארדר ועוד לא מלאו לו 30. בין לקוחותיה של אקמאי נמנות החברות הגדולות בעולם, מייקרוסופט, יהו, גוגל ואפל. כן, הוא היה שווה מיליארדים בשיאה. המניה עולה ויורדת. במיוחד בתקופה הזאת היו ירידות ועליות, אבל הייתה הצלחה כספית מאוד מרשימה. דני was enthusiastic, he was courageous, he was energetic, he was irreverent, he was irrepressible. And he inspired our company. We missed him then, and we still miss him today, but he is the inspiration for Akamai's continuing success. הורים שלי נסעו לבוסטון וביקרו את דני והילדים ואן. הם חזרו לארץ ב-10 לספטמבר, כאילו יום לפני. נחתו בארץ ויום אחרת היה פיגוע. ב-11 בספטמבר עלה דני לטיסה 11 של אמריקן איירליינס כדי להגיע לפגישת עבודה בלוס אנג'לס. דני ישב במחלקת עסקים והמחבלים התמקמו במושבים שסביבו, קרובים לתא הטייס. הוא ישב מקדימה במחלקת עסקים שאני, לפי ידיעתי היה די ריק, לא היו הרבה אנשים שם, אז היה הוא, שני מחבלים ישבו לפניו ואחד ישב בכיסא מאחוריו ממש. האמת שבתוך המשפחה, אותו בוקר ששמענו, שהוא היה למטוס, היה תמים דעים בין כולם, כל מי שהכיר דני את האישיות שלו, ולא היה שום ספק שהוא
ברגע שהוא היה רואה משהו כזה, הוא היה קם ועושה, הוא לא ידע כלום ולא ידע מה הולך להיות. פשוט בבסיס האישיות שלו, הוא היה רואה אבלה, מישהו קם ועושה משהו כזה, עשירית השנה, הוא לא היה חושב על עצמו רגע, הוא היה קם ופועל בצורה אסרטיבית, החלטית, ללחם בהם. הוא הראשון לקום ולעשות מעשה גבורה ולעמוד מול הרשע הזה, אני חושב שהרגעים האלו, זה סממן מובהק ל... אדם, אדם אידיאליסטי, לא חושב לעצמו, מוכן להילחם בשביל הצדק והמוסר. באופן מצמרר, היעילות של הפטנט שהמציא דני הוכחה מעל לכל ספק דווקא ביום אותו. מה הטכנולוגיה הזאת מאפשרת? היא מאפשרת שברגע שיש עומס מאוד רציני על הרשת, שהאתרים ימשיכו לספק את התוכן שלהם. גם מעבר לעומס הרגיל שהאתר הזה תוכנן עבורו. וב-9/11, אני חושב שזה היום הכי עמוס באינטרנט בארצות הברית, הייתה הצלחה אדירה לספק את התוכן הזה לכל העולם. עשור עבר מאז פיגוע הטרור הגדול בהיסטוריה, והטרוריסט שאחראי לו נתפס וחוסל רק השנה. האמריקאים חגגו את מות בן לדן גם בגראונד זירו, ומשפחתו הישראלית של דני מאמינה שהאיום לא חלף. אני חושב שלצד השמחה הקטנה הזאת, אני חושב שצריך להכיר שהפיגוע הוא לא רק איזשהו מלחמה פרטית בין בן לדן לדני לוין. אז הניצחון האמיתי לא יהיה פתרון קטן של למצוא נציג אחד של הרוע הזה, בן לדן ולהרוג אותו, אלא באמת לקטוע את כל האידיאולוגיה הזאת מהיסוד שלה. דני הופיע במדרגי הישראלים העשירים בעולם, הציב לעצמו מטרות, כבש את כולן. הוא דיבר עם המשפחה על השאיפה הבאה, להיכנס לפוליטיקה הישראלית ולהילחם בטרור לא פחות. אבל ההצלחה והגאווה הגדולה ביותר בעיני דני הייתה דור ההמשך. אני חושב שההצלחה שהוא היה רואה אותם, את ההצלחה הכי משמעותית בחיים שלו, היו שני ילדים שלו, לא ההצלחה העסקית. תודה, איתן ואיתמר זה ילדים של דני, ודני היה מאוד גאה בכם ומאוד אהב אתכם. אתם יכולים להיות ילדים מאוד גאים באבא שלכם.